ערב טוב. משטרת ישראל מדווחת כי קרוב למחצית מן הפשיעה האלימה במחוז יפתח מתבצעת על ידי מהגרים לא חוקיים מסודן ואריתריאה. תושבי דרום תל אביב מתלוננים שוב ושוב במקום לבדוק מה הסיבה למצב זה ומדוע כולנו אשמים. מיד. הנגונו מהגויה ברח לפני 2 בחשאי מסודן, חצל בעונותיו את מצרים, זחל בחשאי עד תל אביב ושכר בחשאי דירת 2 חדרים. מאז הוא גר שם בחשאי וקונה בחשאי בסופרמרקט חרטום סנטר שנבנה בחשאי בשכונת מגוריו. החיים בכך תמה מנת איסוריו של הנגונו? נחשו שוב. 4 באוגוסט 2009. הנגונו מסיים לעשות פיפי על הדלת של בית הכנסת הסמוך, הוא מצטרף לחבריו העוסקים לתומם בהרבצה למישהו שלא הסכים לתת להם את הארנק. לחרדתו של הנגונו, האיש מנסה להכות בחזרה ואף מכנה אותם בכינויים גזעניים. הוא הרביץ עם התיק שלו ושרט אותי ככה ביד. חבר שלי קיבל מכה בפנים שלו, והאיש היה צועק כל הזמן, תעזבו אותי! תעזבו אותי! וזה רק בגלל שאנחנו שחורים. ואיש לא נחלץ לעזרתכם? אף אחד. אנשים עוברים ברחוב, אבל רואים בן אדם שחור, לא עוזרים לו. אף שהוא וחבריו היו חבולים ממכותיו של הקשיש, גילה הנגונו כוח רצון מרשים והמשיך בשארית כוחותיו לשדוד אותו. אולם אז קרה האסון. אני כבר כמעט מצליח לקחת לו את התיק ולהוריד לו את הגרזן בראש, ופתאום אני רואה פנס ישר בעיניים, ומישהו צועק, עצור! יחידת עוז. כן, יחידת עוז. חברים שלי ברחו, אבל אני, יש לי עיניים רגישות. בכלל אני רגיש. אני אומר להם, די עם הפנס, אתה מסנבר. אבל שוטרים צועקים, תקום, תעזוב גרזן. ועוד נותנים לזקן ללכת בגלל אני שחור. איך יהודים יכולים לעשות ככה? הנגונו השאיר אחריו בסודן 7 ילדים ו5 נשים ויצא לישראל למצוא פרנסה. כעת הוא ניצב מול שוקת שבורה והלם תרבות. פתאום אסור לעשות פיפי על בית כנסת, פתאום אסור להרביץ, פתאום הוא פליט, ואפילו הוא לא ידע על זה. אבל בסוף את מי עוצרים? אותי. ועכשיו בגלל יחידת עוז אני צריך ללכת מפה אל התופת בדארפור. לא דארפור, לאשדוד, ושם משלמים בניקיון רק $10 בשעה. מה אני אעשה? בארגון ההומניטרי יש לעבר רשומים עוד אירועים כאלה. למשל, המקרה של ג'יימס לומבגו, שהושפז לאחר שאישה זינקה עם סנטרה לגרופו, הסתרה על המדרכה ונקחה שוב ושוב עם הראש שלה בשפיץ נעלו ללא רחמים. לדבריו, האישה גם העליבה אותו בצעקות גזעניות, איי, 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 עד שלמזלו של לומבגו נרדמה על המדרכה. האם החברה הישראלית תלמד אי פעם לקבל פליטים ללא דעות קדומות? ימים יגידו. היו איתנו בשבוע הבא כאשר נעסוק בחזונם המסוכן של המתנחלים על סיפוח שטחים לישראל. האם הרוב היהודי בסכנה? ערב טוב. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. עיתונות אמיצה. תגיד, אלחנן, אני תוך כדי מסתכלת על המוניטור, אני רואה שאתה קצת כהה. אתה יותר כהה ממני כמעט. אכלתי מופלטות. מה מצחיק? מאז השלום המצב שלנו הרבה יותר גרוע. נמאס לי. נמאס לי מהשטויות האלה שהמסך נכבה לי באמצע שאני אומרת שנמאס לי. גם לי נמאס. גם לי נמאס.